האם מותר ללכת לאירועי י"ט בכסלו, לא מצד מכירת ספרים ולא מצד הופעה לעומת ביטול תורה, אלא מצד שחב"ד מנסים בשיעורים שמועברים שם לכבד אותנו, ושיטת חב"ד היא כמו סתמה שאינה תומכת במדינה, ההפך המוחלט מתורת הרב קוק זצ"ל. האם נכון ללכת? יש שם מסרים סמויים שקשה להבחין בהם, אולי הדין דומה לספריית פיג'מה. כמובן זה לא דומה לספריית פיג'מה, כי חב"ד הם אנשים ירא שמיים וצדיקים, וספריית פיג'מה זה אנשים רחוקי תורה. לגופו של עניין, הנושא מתחלק לכמה חלקים. כלל ראשון, כאשר נשאל רבנו הרב צבי יהודה על חב"ד על ידי תלמיד אחד מבוגר, תלמיד חכם רב שהיה חבדניק, תלמיד מהישיבה, מרכז הרב, הוא שאל אותו מה היחס לחב"ד. הוא אמר לו, יש שני דברים. חב"ד זה חלק מהיהדות, זה המעלה של חב"ד, כי חלק מהיהדות, יש חיסרון בחב"ד, שהם חושבים שהם כל היהדות. וזה לא נכון, הם לא כל היהדות. אז מי כל היהדות? כל היהדות זה כל היהדות. זה כל השיטות וכל הזרמים וכל התנאים וכל המוראים וכל הראשונים וכל האחרונים, כולם יחד זה כל היהדות. בחוברת לשלושה באלול אמר הרב קוק, אל תעשו לי קוקיסטים, כאילו יש תלמידי הרב קוק ותלמידי הרב קוק, רב קוק רב קוק, זה לא נכון. הרב קוק הוא חלק, הוא לא הכל. ופה לומדים את כל הספרים, כל הספרים אין לנו זמן, אבל כל השיטות, כל הזרמים, הכל אנחנו לומדים. וזאת הייתה משאת נפש של הרב קוק, האחדות הכוללת. כמבואר בהקדמת הספר הראשון שכתב בהגיעו לארץ, עדר היקר, בהקדמה מעט צורי. כשאנחנו לומדים גמרא, אנחנו לא לומדים מה למדת היום, היום למדתי רבי טרפון. ואתמול למדתי אביי. זה לא נכון. אני לומד גמרא, והגמרא היא דבר אחד. המשנה היא אחת, והגמרא טורחת להראות שהמשנה אחת. הראשונים טורחים להראות שהגמרא היא אחת, והאחרונים טורחים להראות שהראשונים הם אחד, הכל אחד. אותו דבר אומר הרב קוק, צריך לעשות בענייני אמונה, כי נדמה לך שהרמב״ם ככה וכוזרי ככה וזה ככה וזה ככה, לא נכון, הכל זה דבר אחד. דבר אחד מורכב מאורות שונים, כמו שהאור הלבן אפשר לפזר אותו על ידי פריסמה מנצרה לכל הצבעים שבעולם, אבל זה אור אחד לבן. ולכן זאת משאת הנפש, אדרבה, לא שיטה אחת אלא אחדות השיטות. אז תראה לי איפה כתוב בספר אורות, איפה כתוב פה רמב״ם, איפה כתוב כוזרי, איפה כתוב תניא, איפה כתוב נפש החיים. לא,
לא אמרנו אחדות שרבע שעה אני לומד תניא, רבע שעה אני לומד נפש החיים. כמו שלא רבע שעה אני לומד אביי, ורבע שעה אני לומד רבא. זה מה שנקרא בסגנון של היגיון צורני של הראשונים, אחדות מזגית, אחדות שכינית. אחדות שכינית זה באוויר למשל. יש אחד חמצן, ארבע חנקן. זה מעורבב, זה תערובת. או אני שותה מים עם מלח. זה מעורבב. אם אני שם בפריזר, למעלה יש לי מים בלי מלח, למטה מלח בלי מים. אחדות, זה נקרא אחדות שכנית. יש אחדות מזגית. זה כמו המים שהם חמצן ומימן. אבל אין לך בכוס חמצן ומימן. זה מאוחד, הוא מסורג, הוא מאורג. כדי להפריד, הוא צריך תהליכים מסובכים. אתה מסתכל על כוס מים, אתה רואה מימן, אתה רואה חמצן, אתה רואה דבר אחר לגמרי לחלוטין. אז זה אחדות מזגית. אחדות כוללת. אז יש בעיה בחב"ד. שהם חושבים שהם כל היהדות. ומה השאר? השאר הם טועים. הם יחזרו. הם יהיו חב"ד. אבל הם טועים. זה לא נכון. אף אחד לא טועה. כולם שייכים. מיני ומינך, יתקלס אלה ממני וממך, עולה כילוסו של מקום. יכול להיות, כמו שאומרים, הטענה הזה הוא חריף. זה הטענה הזה, המורה הזה, עוקר הרים. הוא חניף, חריף, רבה, עוקר הרים. עוקר הרים רבה, סיני רב יוסף. בסדר, זה ברור שכל אחד הוא, יש לו גיוון מיוחד. אבל הם עושים יחד את הכל. בירושלמי, המקביל לסנהדרין צדי ב', לא זוכר, אפיקורוס מבזה תלמידי חכמים, הוא אומר זה כמו כיפה של אבנים. אז היו בונים כיפה עם אבנים, בלי מלט. על איך זה לא נופל? הלחץ, המשקל. מי שמוציא אבן אחת, כל הכיפה נופלת. אתה אומר, כל הרבנים, הם תורה, הם קדושה, חוץ מהרב הזה, הכל מתמוטט. לכן, אנחנו לא חושבים ככה, שרק חב"ד הם חב"ד. וכמובן, השקפת העולם הזאת שלהם, יש בה חיסרון. דבר שני, אמר רבינו הרב סעודה, ללמוד חסידות, אבל לא להיות חסיד. ודאי צריך ללמוד חסידות. החסידות זה חלק, צריך ללמוד הכל. אבל לא להיות חסיד, אלא להיות מה? מה זה להיות מה? להיות עם ישראל, להיות כלל ישראל, לא להיות מתנגד, לא להיות חסיד, לא להיות אשכנזי, לא להיות ספרדי. אז מה? אז עכשיו לעשות קידוש כך? זה פרטים, זה... לא להיות, לא יודע מה. להיות עם ישראל. כשיחזרו השבטים, נראה. יני ראובן, ואתה שמעון. אבל יודעים איזה צרות היו מזה. יש פסקה מיוחדת בספר אורות על שכחת השבטים. שכחנו איזה שבט אנחנו. איך זה יכול להיות? זה נס. כן, הקדוש ברוך הוא רצה. שלא יגיד אני מהשבט הזה, אני מהשבט הזה, וכתוב אפרים לא יקנה לזה ולא יקנה את אפרים. כל כך הרבה סבלנו מהחלוקה לשבטים. אז עכשיו אין שבטים. אין אשכנזי, אין ספרדי, אין חסיד, אין מתנגד,
יש עם ישראל נקודה. וכולנו עם ישראל. בוודאי יש גוונים. אני טוב ללמד ספר ישעיהו, אתה טוב ללמד ספר ירמיהו. ואני צריך אותך. תעזור לי בירמיהו, ואני אעזור לך בישעיהו. תעזור לי להבין את הגמרא, אני אעזור לך להבין אמונה. זה בסדר. כל אחד עוזר לשני. אחד רופא בצבא, כמו בצבא. אחד אוכל אוויר, אחד אוכל הים, וזה לא מריבות בית מחזר של חיילים. אוכל אוויר זה החיל הכי טוב בעולם, לא אוכל הים. תחזור על מה שאומר, אני אחזור ואומר, אחרי מכות משטרה צבאית, כולם יחד בתסוח. וזה שטויות. אתה צריך מן הגנרל עד החייל, הכי קטן. וכולם זה הרמוניה אחת. אז אתה, מה אתה? אני בצהל. מה אתה בצהל? חייל. איזה חייל? מה זה מאכפת לך? איזה חייל? והם יחליפו אותי מחייל. זה הדבר השני. ללמוד חסידות. למה ללמוד? כי זה חלק. אבל לא להיות חסיד. כמובן, ללמוד זה ללמוד. ללמוד זה לא ללכת לאיזה מופע. הופעה. מזה לא לומדים. כדי ללמוד צריך לשבת בשקט, לקחת ספר, וללמוד וללמוד וללמוד. אני הולך להופעת גמרא. אז יש שניים לבושים כמו אז. מהי בעית בהיירה? מה אתה עושה בקרקע הזאת? מנח זווינת? ממך קניתי? היי שטרה. שטרה? שטרה זייפה. הווה לי שטרה וירקס, איבדתי. אמינה, אמרתי, אני אביא שטרה זייפה. זה מאוד מרגש, אבל ככה אי אפשר ללמוד גמרא. ללמוד זה לשבת שעות על גבי שעות. ספר התניא, ספר עמוק, לקח לי 300 שיעורים ללמד ספר התניא 10 שנים. בפרקים האחרונים של החלק הראשון לא הבנתי כלום. אז התלמידים אמרו, לוותר, לוותר, לדלג, לדלג, לא הבנתי. עשיתי כאילו אני מבין, אבל הם זקנים, אמרו, אנחנו לא מבינים מה שאתה מדבר. בסדר, ללמוד זה לוקח זמן. זה לא תיאטרון. אז בשביל ילדים קטנים לפעמים עושים תיאטרון, יכול להיות. אז ודאי צריך ללמוד. עכשיו, נקודה שלישית. הנזיר, הוא היה חב"ד מיסודו. גם הוא הלך ברגל עם הרב קוק. מירושלים לחברון, כל הדרך דיברו על חב"ד. כי בחברון היה הרבה חב"ד אז, אחר כך היה פוגרום וזה. והרב קוק הסביר באריכות חב"ד, חב"ד. אמר לו הנזיר, אם כן, אנחנו חב"ד. חייך ואמר, אנחנו בונים אומה. חב"ד לא בונים אומה. עוד צריך להבין מה זה אומה. צריך לבנות את הפרט וצריך לבנות את הכלל. חב"ד וכל החסידות זה בניין הפרט. זה לא בניין הכלל. ושוב לא להתבלבל. זה לא חצי שעה בונים את הפרט, חצי שנה, חצי שעה בונים את הכלל. זה דבר אחד, בונים את הפרט מתוך הכלל, הכלל מתוך הפרט. פעם רבינו הרב ציודה הגדיר ישיבת מרכז הרב, הפרט מתוך הכלל. אפשר להגדיר הפוך, שהכלל הוא אוסף של פרטים. אפשר להגדיר שהפרט הוא ניצוץ של הכלל. אנחנו בונים את הכלל. האם צבא זה אוסף של חיילים, או שחייל הוא חייל של הצבא? הוא חייל של הצבא. הוא לא אוסף של חיילים.
אוסף של חיילים זה קבוצת גרילה, כמו לפני קום המדינה. לא, פרט מתוך הכלל. פרט הוא כלל, כלל הוא פרט, כלל הוא פרט הוא כלל, פרט הוא כלל הוא פרט, פרט שצר לכלל, כלל שצר לפרט. כל הוא יוצא מן הכלל, לא ללמד עצמו לעצמה, אלא ללמד הכלל כולו יצא. אנחנו בונים אומה. עכשיו צריך לבנות אומה. לבנות אומה זה לא כמו לבנות פרט. זה עבודה אחרת, הרבה יותר קשה. כמובן, אי אפשר לבנות אומה בלי לבנות פרט. אי אפשר לבנות מחלקה בלי לבנות חייל. אם הוא לא יודע איך להחזיק נשק, מחזיק את הרובה הפוך ורואה לעצמו בעין, אז בוודאי אי אפשר לבנות עם זה מחלקה. אבל מחלקה זה לא 30 חיילים, זה יחסי גומלין, זה מורכב. עכשיו, הכלל החל להיבנות. ערב החל להיבנות. שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה, הקמת הצבא, ועוד ועוד. אז צריך בניין רוחני של הכלל. אז זה עבודה חדשה, ישנה, חדשה. לא עסקנו בזה 2,000 שנה. עכשיו צריך לעסוק בזה. צריך לבנות את הכלל, לא רק את הפרט. אנחנו בונים אומה, אז לא בונים את הפרט, בונים עוד יותר את הפרט. כדי להיות חייל בצבא, אתה צריך להיות לוחם יותר טוב מאשר להיות רוכב בודד בקולורדו. אתה צריך לדעת להשתלב בתוך מערכות. אז אנחנו בונים אומה. חב"ד לא בונים אומה, הם בונים את הפרט, אז זה לא חשוב. בוודאי זה חשוב. אמרנו שהם חלק, אבל את החלק הזה של בניין האומה, זה לא הנושא שלהם. אדוני, אתה יכול למכור לי לחם, אבל זה פה חנות מסמרים. אבל זה חשוב לחם. אתה מבלבל לי במוח, פה זה חנות מסמרים. חב"ד, זה לא חנות של בניין אומה. חב"ד, כמו שכתוב בשואל, השקפת עולם של חב"ד היא זהה להשקפת עולם של סאטמר, שלא שלא צריך להקים מדינה, אין מדינה. זה שום דבר, המדינה הזאת. אין לה ערך. זה לא גאולה, זה לא מדינה, זה לא שיבת ציון, זה לא בניין הארץ, זה לא. כל דבר זה לא. אלא שסאטמר הם מאוד תקיפים, וחב"ד הם אנשים הם לטוב ומקרבים וכן הלאה וכן הלאה. אבל הם לא חושבים, חב"ד, שעכשיו יש שיבת ציון. זה לא שיבת ציון. זה לא בניין הארץ. זה לא מדינה, זה לא צבא, זה לא. בשיחות של הרבי מלובביץ', ראה תש"ל למד בית. הוא מביא בשם אחד מגדולי חב"ד, שנשאל אם לעלות לארץ, ואמר לא, לא. תש"ל למד בית, תש"ל י"ד בית, לא מרצונך יצאת לגלות, ולא מרצונך תצא מן הגלות. אתה בגלות ברצון השם, ואסור לך לברוח מן הגלות. עשה ארץ ישראל פה. כל מקום אשר אזכיר את שמי, יבוא אליך ויחתיך, אם פה אתה עוסק בתורה ומצוות, פה זה ארץ ישראל. אז יש על זה תגובה של הרב צודה בספר להלכות ציבור, על מי שאמר עשה ארץ ישראל פה, כותרת לא, מי שאמר לא ברצונך תצא מן הגלות. זה עדיין גלות. אלא אפשר בגלות גם לגור פה, גם פה, אבל העיקר זה לא פה, העיקר זה שם, העיקר זה בגלות. לב הגלות זה ניו יורק. אז העיקר עם ישראל
זה ניו יורק. כי בארצות הברית, עכשיו יש כבר יותר יהודים פה בארץ מאשר בארצות הברית. אבל לא משנה. ניו יורק זה הלב של הגלות. לכן, הם יושבים שם. אדם רוצה לעלות לארץ. הם לא מתנגדים. אבל זה לא שיש מצווה, אין מצווה. ומה שהם נגד החזרת שטחים, זה דין גלותי. זה בגלל שכתוב גמרא שבת, שיוצאים בשבת על קש ותבן, אם האויבים תופסים קש ותבן, יוצאים. למה? כי הכל יחבש. על מה זה נאמר? על פומפדיטה ונערדיה. כלומר, בפומפדיטה ונערדיה, באותה תקופה, היה איזה מין, כזה מין כוח צבאי יהודי, עם אישור הממשלה של בבל, שהיו לוחמים ומגינים. אז מותר לצאת בשבת. זה פיקוח נפש. אם יקחו לך קש ותבן, הלאה. זה פיקוח נפש. זה לא קשור לארץ ישראל, זה לא קשור לגאולה, זה פיקוח נפש. נכון, הם צודקים. נסיגה זה פיקוח נפש. אבל נגיד שנסיגה הייתה מביאה שלום. ולהישאר היה פיקוח נפש. אז היינו נסוגים? ודאי שלא. זה מצוות יישוב הארץ, צריך מסירות נפש. לכן, זה לא קשור. במקרה זה דומה, כמו שאומרים, שני הפוסקים האלה אומרים אותו דבר, אבל לא מאותה סיבה. לפעמים הסיבה יכולה להיות הפוכה. מסיבות הפוכות, מגיעו את המסקנה. הם סוברים כמו סטמר, אבל הם לא מדגישים את זה. וזה נסביר למה. אבל ודאי שהם נגד המדינה. זה כשהיה הגירוש מגוש קטיף, יום חמישי בלילה, הייתי בגוש קטיף. טוב, מטלפן מישהו, כן. תוכנית רדיו בטלפון. כן. הוא אומר, תראה, מה שיש גירוש מגוש קטיף, זה בגלל החטאים שלנו. איזה חטאים? בגלל שאמרנו ראשית צמיחת גולתנו. הוא מצא על מה לעצבן אותי. זורקים ילדים משם, משפחות שלמות, והוא אומר, זה בגלל שאומרים ראשית צמיחת גולתנו. זה עונש, אסור לומר ראשית צמיחת גולתנו. נכון, לשיטתם אסור לומר. זה לא ראשית צמיחת גולתנו. זה לא ראשית, זה לא צמיחת, זה לא גאולתנו. נגמר. לכן, חסר הצד הזה, העצום, של אנחנו בונים אומה. כמובן, גם אני לא בונה אומה, גם אתה לא בונה אומה. אבל אנחנו מחוברים, אין מי שבונה אומה. אני בונה תורה, אתה בונה אומה, אני רופא, אני סנדלר, אנחנו עובדים יחד. מחוברים, מקושרים. מה זה אני בונה אומה? אולי אנחנו מלמדים תורה, בונים אומה, ואם אנחנו לא מלמדים, אנחנו מחוברים, כל כלל ישראל. עכשיו, הצד הזה, האישי, בניין הפרט. כמובן, לפני החסידות גם בנו את הפרט. מה, רבי יהודה לוי לא בנה פרט? רמב״ם לא בנה פרט? רבי הרמב״ם לא? רבי רב אשי לא? הלל לא? אז מה החידוש? החידוש הוא לבנות על יסודות של רגש. באותה תקופה הרגש נעשה מאוד מאוד, התחיל להיות מאוד חזק בעולם. בעצם אחרי הבעל שם טוב. אבל הבעל שם טוב כבר ראה מראש מה יקרה. ושהרגש יהרוס לנו את הכל. כל הדורות הרגש הרס את הכל. אחרי האדם הראשון זה רגש. כן? זה תפוז נחמד. כן? אבל הוא ראה
שזה יעשה שמות. אז הוא החליט לבנות את הפרט על יסוד הרגש. איזה רגש? רגש טהור, כמובן. רגש קדוש. לעומת רגשות טמאים שפרויד ידבר עליהם. רגש טהור אחד זה השמחה. כמובן, שמחה של מצווה, לא, לא, שמחה של ליצנות. יסוד השמחה. יסוד השמחה זה מרפא, זה מטהר, זה מרומם. בית, הרגש של הערצת קודש לרב, לרב. גם זה רגש קדוש וטהור. שתי הרגשות האלה, הטהורים, הם יחזיקו מעמד נגד הטומאה שבעולם והם יבנו את הפרט. הם צודקים או לא צודקים? הבעל שם, ודאי שהוא צודק, אבל זה לא יכול להיות הכל. אי אפשר רק לבנות את זה. ולכן הגאון מווילנה, הוא יצא בחריפות, שאי אפשר לתאר. אם אתם רואים את הכרוזים של הגאון מווילנה, אפשר לחשוב שהוא מדבר, לא יודע מי, על ירבעם בן נבט. חריפים מאוד. ואפשר לסכם כל הכרוזים של הגאון מווילנה. מילה אחת. תורה. צריך תורה. מה שאתם אומרים זה טוב, אבל צריך גם תורה, או להפך. צריך תורה וגם זה. העיקר זה ללמוד תורה ולקיים תורה, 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 תורה. זה גם מוסבר במאמר הראשון של מאמרי הראייה שנקרא דרך התחייה. הפסיכיקה התורית של הגאון מווילנה, הפסיכיקה הנפשית של הבעל שם טוב. וכמובן הוא מדבר איך לחבר ביניהם. אז צריך תורה. לא מתוך דברים אחרים לבדם, אלא בתוך צירוף. איך עושים את הצירוף? זה לא הנושא כרגע. הרב קוק מסביר דפים על גבי דפים, איך עושים את הצירוף של הרגש אל התורה. זה במיוחד עבודתה של מרים הנביאה. איך עושים את הצירוף של כבוד תלמידי חכמים, ויראה וחרדת קודש אל התורה. אבל העיקר זה התורה. משה קיבל תורה מסיני. שמחה זה טוב, אבל זה לא קדוש כמו תורה. וגם כבוד הרב, הרב הוא חשוב, הרב, כבוד הרב, כבוד הרב. אבל זה לא כמו ריבונו של עולם הרב שנתן תורה. זה מצטרף. זה צינור. וכן הלאה. ולכן הייתה מחלוקת עצומה בין הגאון מווילנה ותלמידיו, והבעל שם טוב ותלמידיו. ובמשך הזמן זה נרגע, כי החסידים לאט לאט נעשו מתנגדים. נעשו תורה. היום בין החסידים ולא חסידים, לא מדבר פה ויכוחים פוליטיים, בחירות לעירייה, כן? אנחנו מדברים דברים עמוקים. אין הבדל. הזרם החסידי הכי גדול בארץ, גור, ברשיבות גור לומדים גמרא. לא לומדים שפת אמת. בכלל. מה, יש דבר רע? לא, זה קדוש מאוד. לומדים גמרא. אלא במקום ללכת עם כובע כזה, עם כובע כזה, במקום גרביים כאלה, גרביים כאלה. זה לא דברים חשובים. זה התקרבו, התקרבו, התקרבו בזכות הנזיפות הנוראות של הגאון מווילנה. עכשיו בחסידות, הזרם הכי תורה מכל הזרמים זה היה חב"ד. השם חוכמה, בינה ודעת. בעל התניא היה גאון עולם. לא רק גאון הדור, גאון דורות. והוא הסביר את החסידות, את היסודות האלה של בניין הנפש, בניין הפרט,
בעניין הרגש, בעניין הדבקות ברבי וכולו, במושגים שכליים עמוקים מאוד. הוא עבד קשה על ספר התניא, לא יודע, 10 שנים, 20 שנה, ותיקן וסידר, ויש הרבה הוצאות של ספר התניא. הוצאה ראשונה ושנייה ושלישית, רביעית, חמישית, פה שינה מילה, פה שהוסיף מילה. זה בעל התניא לחוכמה עצומה. הוא היה הגאון הראשי של החסידות. עד כדי כך שהיו חסידים מזרמים אחרים שאמרו, רגע, רגע, אתה חסיד או אתה מתנגד? וגם הדגיש מאוד לימוד תורה וכולו. הוא בנה בחסידות אריסטוקרטיה עליונה של תורה ושל חוכמה בחסידות. אמנם היו גאונים בכל הזרמים. רב חיים מצאנץ היה גאון עצום וכן הלאה, ועוד הרבה. אבל בחסידות היו הרבה גאונים. חסידות חב"ד. אם כן, לכאורה, צריך להיות בסדר. זה מחובר אל התורה. אלא החיבור הזה, כמו הרבה דברים בעולם, הלך ונחלש. חסידי חב"ד של היום, זה לא ספר התניא. זה משהו אחר לגמרי. אני בטוח שאפילו לא למדו ספר התניא. הסברנו מה זה ללמוד. ללמוד זה לשבת 10 שנים, 300 שעות. זה נקרא ללמוד. והייתה החלטה גם של הרבי האחרון, כשהגיע לאמריקה. הוא אמר, צריך לשנות. לשנות את האסטרטגיה. קודם חב"ד, זה היה בשביל יחידי יחידים. עכשיו חב"ד, זה בשביל כולם. צריך לעשות, איך קוראים לזה? להנגיש. להנגיש שחב"ד יהיה בשביל כולם. למה? כי פה זה לא רוסיה, פה זה אמריקה. השגחה אלוקית רצתה ברוסיה שיהיה ככה, והשגחה אלוקית רוצה שבאמריקה יהיה ככה. ומאז הרבי האחרון, חב"ד שינו כיוון, לא כיוון בתוכן, כיוון בהסברה. לא דברים מסובכים ועמוקים, אלא דברים שאפשר לדבר לכל נפש. זה פופולריזציה, במובן המכובד, בשביל כולם. שיהיה בשביל כולם. זה היה, וגם הרבי מלובביץ' האחרון, שלח שליחים לכל מקום. וכי השליחים בכל מקום, הם מצליחים ללמד תניא 300 שעות? לא. אבל מדברים קצת, מקרבים לתורה, מרוממים וכן הלאה. מה, יש שליחים במסירות נפש בהודו, הוא נותן לבחור התרמילאי 300 שיעורים בתניא? לא, מדבר איתו שעה, שעתיים, ואומר לו דברים של תורה, של קדושה, מקרב אותו. זה שינוי באסטרטגיה. מלבד שזה קורה, שזרם עם הזמן הוא מדלדל. זה תהליך טבעי, מסוכן. צריך לעמוד על המשמר, מאוד לעמוד על המשמר. אפשר גם לומר, זה הרב קוק, ועכשיו יש רב קוק בלירה. יש שני רב קוק. יש הרב קוק שבספר, שצריך 3,000 שעות כדי ללמוד, ויש מה שאנשים אומרים בשם הרב קוק, שטויות מהבוקר עד הערב. פעם כתבתי חוברת, סילופי הראייה. איזה 100 שקרים שאומרים בשם הרב קוק. או יכולתי לכתוב יותר, אבל מספיק. שטויות שאומרים בשמו, זה לא ייתכן. אומרים, הרב קוק אמר ככה,
אתה למדת הרב קוק? לא. אז איך אתה יודע? אומרים. אז לכן, החב"ד של היום, זה לא בעל התניא. גם בעל התניא הוא רק חלק. קל וחומר שהחב"ד של היום זה חלק יותר קטן מבעל התניא. וגם דברים משונים, לומר שהרבי הוא המשיח. חבר'ה, יאללה, נו, באמת, יש גבול. לא כל החבדניקים אמרו את זה, אבל אלה שלא אומרים את זה, לא השתיקו אלה שאמרו את זה, לא דפקו על השולחן. ראיתי מה שהם כותבים. כתוב בגמרא, איך קוראים למשיח? אז יש תלמידי רבי מנחם, אומרים, קוראים לו מנחם. תלמידי רבי שילה, אומרים, קוראים לו שילה, שנאמר יבוא שילה, כי יבוא מנחם. תלמידי רבי ינאי, קוראים לו ינון, ינון שמו. ותלמידי רבי חזקיה, קוראים לו חזקיה. מעניין. כל אחד אומר שהמשיח נקרא בשם של רבו. בוודאי. כי גם רבו הוא חלק מאורו של משיח, וגם רבו. אני רואה את החלק של המשיח שהוא הרב שלי, טוב מאוד. אמר הגאון מווילנה, מנחם, שילה, ינון, חזקיה, ראשי תיבות, משיח. ובאשכנז היה רב גדול, רבי שלום שכנה, ראש ישיבת לובלין, רבו של הרמ"א. אז בהלכות גיטין הוא מביא בשמו אסמה, ואני אומר שכנה שמו, שנאמר לשכנו תדרשו. נכון, רבי שלום שכנה, הוא היה אור גדול, עצום, אדיר. ורבי חיים בן עטר כותב בפירושו אור החיים על התורה, ואני אומר חיים שמו. זה לא גאווה, הוא ידע טוב מאוד מי הוא ומה הוא, זה לא גאווה. בסדר, אז אפשר לומר, מנחם מנדל שמו. בסדר, כי גם הוא ניצוץ של המשיח. אז ראיתי גדולי חב"ד שכתבו את זה, אבל אחרים אומרים לא, הוא המשיח. אז למה אתם לא אומרים להם? שירגעו. אחר כך אמרו שהוא לא מת. יאללה, נו באמת. הוא קיבל אירוע מוחי, הוא היה מאוד חולה, ואחר כך הוא מת. מה זה הוא לא מת? נו באמת. מה זה קברו אותו? מה זה הוא לא מת? נו באמת, יש גבולות לכל דבר. היה רב אחד שאמרו שהוא לא מת והעלו אותו לתורה, עשו לו, איך קוראים לזה, פרוזדור, עשו לו שורה. גם לרבי הם עושים שורה, זאת אומרת זזים שהוא יוכל לעבור. אז הרב הזה, האדמו"ר שהיה בנו ותלמידו, אמר שאבא שלו לא מת, והיה קורא לו לתורה, יעמוד, מורי ורבי, הרב הגאון, עשו שורה, ואמר, ברוך אמר שמו, אמן. ויאמר השם משה לאמור, ובעל מעשה ובעל זה, ואומר, אל משה, ברוך אמר שמו, אמן. איזו התרגשות. אמרו לרבי מגור, למה הרבי לא עושה את זה עם אביו? הוא אומר, אין בעיה, שייתנו לו הגבהה. הגבה, ניתנו לו הגבה. נו באמת, אבל זה הגזמתם לגמרי, אז לא כולם חושבים ככה. אבל אלה שלא חושבים ככה, אז תפסיקו את הנושא. זה לא דבר של מה בכך. זה לא איזה פרט קטן. זה אין עוד יודע מה. לא צריך לומר שזה עבודה זרה. כמו שאמר הרב הזה,
לא צריך לומר זה נצרות חדשה, כמו שאמר זה, אבל זה דבר שלא מתקבל על הדעת. אז מה, אז נפלק חב"ד לשניים? אני לא אומר לכם מה לעשות, אני לא חב"ד. אבל זה דבר שאי אפשר לקבל, בשום פנים ואופן. שהוא משיח ושהוא לא מת. אני לא מדבר על אלה שאומרים שהוא הקדוש ברוך הוא. כי זה פלא קטן אפסי. יחי אדוננו המלך המשיח, הקדוש ברוך הוא. עצור, עצור, עצור. גם מה שכותב הרבי האחרון, שהרבי הקודם היה, שכחתי את הביטוי, שכינה, מה? עצמות ומהות מלובש בגוף. אבל זה כבר ממש נצרות. אבל זה ביטוי, לא צריך לעשות על זה צרות לחב"ד. מי שמכיר סגנון, הרבי האחרון הוא אומר שיש, יודע שיש סגנון כזה, הוא לא התכוון לזה. הרבי האחרון הסכים שהוא משיח. שרו, יחי אדוננו המלך המשיח, והוא עשה ככה. מה זה הוא עשה ככה? על נושא כל כך חשוב עושים ככה? צריך לכתוב מאמרים עמוקים, וכבר היה לו אירוע מוחי. נו באמת. כלומר, הצד החזק שהיה אצל חב"ד, התורה, זה נחלש. מה שכתבו הרבי האחרון, לפני האחרון, לפני האחרון, לפני האחרון, זה רחוק, רחוק מאוד מהגדלות של בעל התניא. אבל מה אתה רוצה? הכל רחוק מבעל התניא. אז אפשר ללמד תניא, אפשר לפרש תניא. לא חייבים דברים חדשים. דברים שכותב הרבי האחרון, קשה מאוד להבין מה הוא אומר. זה לא הגדלות הענקית של בעל התניא. כלומר, גם הצד הזה של התורה, הוא ירד לצערנו. מה שבזמן בעל התניא לא בנו אומה, כי לזה לא עמד על הפרק. אבל עכשיו זה עומד על הפרק. אנחנו בונים אומה, אנחנו בונים מדינה, אנחנו בונים צבא. צריך הדרכה, צריך מסילת ישרים של המדינה. כל זה לא נמצא שם. תגיד, גם אצל אחרים זה לא נמצא. מדרגות. החרדים בארץ לאט לאט נעשים יותר ויותר ציונים. והציונים נעשים לאט לאט יותר חרדים. מה זה מלא כופרים? אתה לא יודע מה הכופרים שהיו לפני 100 שנה פה. ומפני קום המדינה. הכופרים שיש היום, אם הכופרים האלה היו רואים אותם, היו אומרים דוס אחד. זה לא אותם הכופרים. לאט לאט החרדים נעשים ציונים, הציונים נעשים חרדים. בהתחלה החרדים אמרו, אנחנו לא בממשלה, אנחנו לא בכנסת, אחר כך בכנסת, בכנסת ולא בממשלה. טוב, בכנסת. סגן שר לא שר, אחר כך כן שר. ולאט לאט החרדים לאט לאט נעשים יותר ציונים, יותר אחראים על המדינה, על כל מה שקורה כאן. לא כולם, יש שם גם הרבה אנשים עושים קומבינות בפוליטיקה, אבל גם אצל הלאומים דתיים יש עושים קומבינות, וגם אצל החילונים יש עושים קומבינות מהבוקר עד הערב. אבל לאט לאט מתקרבים, מתחברים, זה תהליך ארוך. שיכול לקחת שנים, עשרות שנים, מאות שנים, אלפי שנים, אף אחד לא יודע. מתקרבים, יש חרדים אומרים לצבא וכן הלאה, יש חרדים אומרים תפילה לצה"ל, יש אפילו חרדים שקוראים את הספרים שלי, השם ישמרם, נכון? מה?
והם נשארים חרדים. הם חרדים, חרדים. הם חרדים, חרדים, והם קוראים את הספרים, כולל סאטמרים, גם סאטמרים. הם קוראים, הם רואים שיש פה משהו מעניין שאין אצלם וכולו, אז הם קוראים, מתקרבים לאט לאט. ולוקח זמן. אז לכן, ויש עוד כלל, שאמר רבינו הרב צבי. חסידות ללמוד אחר כך. כי הנוסח הוא מאוכפל. כמה שספר התניא הוא ספר גאוני ועצום, הוא לא ברור כמו ספר נפש החיים. זה אותם הנושאים, אבל ספר נפש החיים כל כך ברור. אי אפשר לטעות, אי אפשר להתבלבל, אי אפשר אפילו לא להבין. אז למה כתבתי בפירוש עליו? שיהיה, אבל גם מבינים בלי פירוש. מבינים. אחרי שלמדת ספר נפש החיים, תלמד ספר התניא. אם לא, אתה יכול להתבלבל. אבל אמרת שבעל התניא גאון עולם. בסדר. יש גאוני עולם בתחום א', יש גאוני עולם בתחום ב'. ספר נפש החיים. זה בבהירות עצומה, הכל מדויק, אי אפשר להתבלבל, אז קודם צריך ללמוד את זה, אחר כך צריך ללמוד את זה. אז זה נכון, חב"ד, הם רוצים שכולם יהיו חב"ד, אבל זה לא נכון, כולם צריכים להיות עם ישראל, כולם לא חייבים להיות חב"ד, ולא כולם צריכים להיות רב קוק, ולא וכולו וכולו. כולם צריכים ללמוד רב קוק. אבל לא חייבים להיות רב קוק, כולם. למה כולם צריכים ללמוד רב קוק? כי זה חלק מעם ישראל, רב קוק, אתה לא יכול לומר. זה לא חלק. חלק חשוב. אבל לא כולם חייבים להיות קוקניקים. וכולם, או קוקיסטים, משהו קורה, וכולו. לכן, לא להתבלבל. אמן. ודאי שיש מסר, לא יודע אם הוא סמוי, שחב"ד זה האמת. אני חבר טוב חב"ד, שכן. היינו מדברים כל יום. כל דבר היה אומר חב"ד אומרים. אמרתי, זה לא חב"ד אומרים, זה משנה. אומר לי, לא, בשבילי זה חב"ד. הכל חב"ד אומרים, חב"ד אומרים. אחרי הרבה שנים פגשתי אותו. מה שלומך, עם הבנים שלך, לומדים בבית ספר חב"ד, ברוך השם. ובקטנה חב"ד זה חב"ד. אמרתי, באיזה שפה לומדים? הוא אמר יידיש. אבל אתה ספרדי. הוא אמר, הם למדו יידיש. מה זה כזה? אנחנו לא נגד מי שמדבר יידיש. אם הוא יודע רק יידיש, ילמד ביידיש. אבל ספרדי הוא חייב ללמוד יידיש. כדי ללמוד כאילו יש קדושה לדבר יידיש. יידיש זה גרמנית, נקודה. זה גרמנית עם כמה מילים בעברית פה ושם. זה לא גרמנית טהורה, זה אגה. אגה גרמנית. כל שפה יש הרבה אגות. למשל באנגליה יש קוקני. הוא מדבר אנגלית, אני לא מבין מילה אחת. בשוויץ יש שמדברים סוויצרדויץ', גרמנית שוויצרית, אני לא מבין מילה אחת. אז כמה פעמים הייתי בשוויץ, אז דיברתי בגרמנית המגומגמת שלי, אבל זה לא גרמנית שוויצרית. היום אומרים, דו ביסט פום ברלין, הברלינר, לא, הווינר, וין. זה בירת אוסטריה. הברלינר זה מישהו מברלין. הווינר, הברלינר, נאין, הווינר. יא. לא מבין אף מילה מה שהם אומרים. והם גם לא מבינים, אבל הם מבינים מה שאני מדבר. בגרמנית המשובשת. הקיצור,
אז יידיש, מה, זה גרמנית? עם כמה מילים בעברית פה ושם. מה, יש איזה קדושה וזה עברי יידיש? והוא מסכן ספרדי הולך ללמוד. משהו פה לא... אדרבה, עזוב יידיש, עכשיו מדברים עברית. מותר כל שנה לצטט מילה ביידיש ולומר, מה אפשר לומר? שמעתי, שמעתי, סמרתי. אתה שמעתי. בסדר, בסדר, יצאתי ידי חובת יידיש עכשיו. אמרתי, אתה שמעתי. בסדר. סיכום, צריך ללמוד חב"ד. צריך ללמוד ספר התניא. צריך ללמוד... שכחתי עוד משהו. תלמידים בישיבת מרכז הרב רצו להביא רב מחב"ד שלמד תניא. אמר רב ציודה, לא. לא. למה לא? אם כשאני ארצה שילמדו תניא, אני אלמד תניא. לא אחרים. אדם, הוא לא יכול ללמוד מכל הכיוונים, אלא אם כן הוא רוצה לצאת מבולבל על כל הראש. צריך משהו אחיד. אחר כך הוא מרחיב את הדעת בכל הכיוונים. אבל בראשית הדרך, 5-10 שנים ראשונות, אי אפשר לשמוע דברים שונים. צריך שיטה. מותר ללמוד משני רמים, שלושה רמים. צריך שיטה אחת. כשאני ארצה שילמדו תניא, אני אלמד תניא. אל תביאו מישהו מבחוץ. מה, והוא ילמד תניא אחרת? נו, בוודאי שהוא ילמד תניא אחרת. אפשר ללמד תניא בצורות שונות. אתם חושבים שאצל חב"ד יש רק דרך אחת ללמוד תניא? לא נכון. יש חילוקי דעות גדולים מאוד בין חסידי חב"ד על כוונת התניא פה וכוונת שם. אני לא בקיא בכל ה... בכל הסוגיות האלה, אבל אלה שבקיאים הסבירו לי. הייתי אומר, תראה, בתניא כתוב ככה, וזה מה. זה התניא גרסה 3. מה שאמרת זה תניא גרסה 5. אפילו בסוף התניא יש לוח התיקון. אז יש חילוקי דעות בין חסידי חב"ד, איך להבין את התניא. בסוגיות חשובות, אז מה? אז כלום. יש גם חילוקי דעות איך להבין את המשנה, איך להבין את הגמרא, איך להבין את הרמב״ם, איך להבין את השולחן ערוך. אז מה, אסור שיהיו חילוקי דעות איך להבין תניא? ודאי. אז יכול להיות דרך שהרב ציודה ילמד תניא, יכול להיות דרך שחסיד חב"ד ילמד תניא. אז מה? זה טוב וזה טוב. עד כאן לכבוד עלייה למרומים של בעל התניא מחר, חג הגאולה. עד כאן.